מבט אחורה אל עבר 30 שנות חוות השומר ועשייה בתחום המקא"ם, אני רואה דוגמה ומופת לחזון ומימושו, ולא סתם חזון, כזה שמביא לידי ביטוי את תפקידו של צה"ל בחברה הישראלית, אל תפקידו של צה"ל כצבא העם. דרך ארוכה, אני כאוף בנדודה. פרויקט נערי רפול, או כפי שזה נקרא, מקא"ם, התחיל לקרום עור וגידים למעשה כשרפול החל לתפקידו כרמטכ"ל. הסתיימה מלחמת יום הכיפורים, צה"ל היה במצב של מחסור בכוח אדם. והסתבר שהרבה מאוד מלש"בים לא מגויסים בגלל רמה נמוכה, שהם לא יכולו לעבור את המפתן הזה, להתגייס לצבא. הדחיפה שלו לקידום האוכלוסיות האלה הייתה דחיפה כזאת חזקה, שכבר עם האינרציה לא היה צריך לעשות שום דבר. היה פשוט צריך להמשיך ולבנות את המערכת הזאת על היסודות המאוד מאוד מוצקים שהוא בנה. הלכתי לממשלה וביקשתי רשות להתרים כספים, וראש הממשלה הסכים, וזה הייתה ליבי. האמירה שלנו אומרת שהחינוך הוא בראש סדר העדיפויות, וזה למעשה הפקודה שהוריש לנו הרמטכ"ל רפאל איתן כבר בהקמת הקרן. זה חזון של מדינת ישראל. אנחנו רואים את החזון בנושא החינוך, ובעיקר באותם נערים שאנחנו חושבים שצריכים לסיים את השירות. בהתחלה שיבצו את כולם לסדנאות של חיל חימוש, עשו הרבה נזק גם לסדנאות וגם לחיילים, כי לא היה מי שיטפל בהם, לא לימדו את המקצוע, הפכו אותם לשואבי מים וחוטבי עצים, עד שלא הייתה ברירה והחליטו להקים איזושהי מערכת מקצועית תומכת. כך קם פרויקט הרווחה ב-1977 בראשותו של יוסי גנץ. אני לא אשכח את הדיון שקיים מיכאל גל עם הקצינים הבכירים. באחד הדיונים שלו זה לקח 2-3 שעות עד שמצאו את המילה מ"ק"א-מ', מרכז קידום לאוכלוסיות מיוחדות. כך נולד המקא"ם. התחלנו לפעול, קודם כל להכשיר מורות. ראש אכ"א ביקש מתנדבות, והם עברו מיון קפדני ביותר. היו העילית של החברה הישראלית, הבנות האלה. אמרתי לקצין חינוך ראשי, זה העיסוק שלך, חינוך, השכלה. לך לאוניברסיטה, תאסוף שם פרופסורים הכי טובים שיציעו לנו תוכנית עבודה. ועכשיו היה צריך למצוא את המלש"בים האלה ומקום. המשמעות הייתה קודם כל לפתח את התורה המקצועית, ואחר כך למצוא את כל המערכות, התשתיות, הארגון, כוח אדם, קציני מקא"ם פיקודיים, בסיס חוות השומר. הסיבה שבחרנו את חוות השומר זה היה בגלל עצי זית, בגלל הדשאים, בגלל שהמקום היה נעים לשהייה. הוא היה מוסד חינוכי במהותו. כמובן, כל המורשת של בן גוריון והמורשת הערכית של סג'רה, חוות השומר, ארגון השומר, הגליל, כל זה היה חלק מהרציונל. לא ידענו איך לאכול את זה בתחילה, אבל עם הזמן ועם השנים למדו את החיילים האלה טוב טוב, למדו את הפרויקט הזה, בנו תורה מסביב לזה, והאגודה למען החייל סייעה להם בזה. ראינו חיילים שאתה לא רואה אותם בבסיסי טירונות רגילים, זה משהו מיוחד. קח את התוף, ילד, קח את התוף. תופף וצעד צעד ותופף במורד החוף. ושיר את השיר, ילד, בקול צלול, טהור. שיר את השיר, תופף וצעד אל האור. התחושה הייתה שהתנאים, הכלים, מצדיקים מאמץ שכמוהו אין. והתוצאה היא בעצם קשורה במטרה. המטרה היא זה קידום החיילים האלה למצב של כושר השתלבות בצבא ובחברה. שיר את השיר, ילד, תופף צעד קדימה.
מיכאל גל, כשהיה ראש המקא"ם הראשון, כשהוא החליט שהוא בונה את התוכנית, הוא בעצם לקח חוברת קטנה ובה הוא פרט בצורה מדויקת את הנוסחה של איך אנחנו צריכים לעבוד. לאורך השנים מה שקרה, שפשוט לקחנו את הנוסחה הזאת, התמקצענו בנוסחה הזאת, ואני חושבת שעם הזמן רק הלכנו והשתבחנו, והיום אנחנו מומחי ידע בכל הצבא לאיך צריכים לטפל בחייל המקא"ם מהיותו מלש"ב ועד ליום השחרור שלו.